לעשות כאן. בוא נשמע רגע מה קורה בקול שלך, בסדר? אוקיי. לכאן. נשמע בכלל לא רע. בואי תנסי ב no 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 קצת בחייני, תנסי רגע. No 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 no. מעולה, עוד אחד. No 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 no. יופי, עוד אחד. No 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 no. מעולה, עוד אחד. No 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 no. מהמם, no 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 no, עוד אחד. אז אני צריכה לכתוב שירים ב-no? רגע, עכשיו אנחנו מתאמנים, עכשיו לא מדברים. רגע, תהי ממושמעת. No, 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 no. שנייה, שנייה, הגענו ל... No, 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 no. תחזרי על זה שוב. No, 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 no. עשי עוד אחד. No, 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 no. עשי עוד אחד. No, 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 no. מעולה, תעשי עוד אחד. No, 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 no. אוקיי, מעולה. אז אני עוצרת. אז תראי, מקודם, את יודעת לאן הגעת עכשיו? לא. היית עכשיו ברע, ומקודם נשבר לך בלה. וואו. וואו. תוך דקה. עשינו את זה בדקה. גילה. וואו. One minute. One minute תרגיל. אוקיי, אז מקודם נשבר לך בלה, ועכשיו הצלחת לעבור את כל את כל המעבר הקולי בלי אף שבירה אחת. אוקיי? זה מהמם. אז נגיד זו דרך אחת להתחיל לחבר את הגשר, לעשות שם עבודה שתרגישי שם יותר נוח. עכשיו כמובן אנחנו לא שרים בנו. אז אנחנו נעשה שם, לאורך השיעור אנחנו נעשה שם כמה תרגילים שיאפשרו לך לפתוח את המנעד בצורה יותר נוחה. אבל בעצם הרעיון היה, סליחה, אני פשוט מדברת על מיות, לשנות את הצלילים עד שאני מוצאת איזה צליל שאני כן מצליחה לעשות המעבר, ואז לחזור חזרה? זה הרעיון? הרעיון הוא למצוא, קודם כל, לעזור לשרירים שלך לעשות את המעבר בלי שבירה. ולמצוא את התרגיל שהכי מתאים לך, קודם כל. ואחרי שנמצא את התרגיל שהכי מתאים לך, אנחנו נתחיל לעלות לאט לאט את הקושי, וגם במקביל לחזק גם את השרירים שצריכים את החיזוק. כי כנראה הקול שלך לא מספיק עדיין חזק שם בשביל לעשות את המעבר בלי השבירה. אוקיי? אז זה שיעור שיהיה מובנה מרצף של כמה תרגילים, עד שאחרי, לא יודעת, רבע שעה, 20 דקות, תגיד וואו, לאיזשהו רצף מגניב שתוכלי לעשות יותר דברים. בסדר? מגניב, יאללה, מי עוד? קדימה.